אתה גם רוצה להרביץ לי? זה כנראה לא סתם נדמה. די כבר עם הסגנון שלך! פעם שלישית תצא מהאולם! קשה אומנם לגבש נתונים מספריים, אבל בכנסת יש הסכמה מקיר לקיר שבכהונה הזאת נשברו שיאי האלימות במשכן. הכנסת הזו זו התפוצצות אחת גדולה שלא נראתה כמוה. בראש ובראשונה זכורה לרעה התקרית הזאת. זה דבר שאמרנו שאולי לעולם לא יקרה, אבל גם הוא לצערנו מתרחש, ואני אפילו יכול לומר שאני אתנבא שיכול ותהיה הרמת יד בתוך בניין הכנסת עצמו. בריון אלים מרים על היד, זה ייזכר לדיראון עולם בתולדות הכנסת, לא חושב שהיה אירוע כזה. עודן נימק את האירוע כך. בדיבור אי אפשר לשכנע, בהרמת קול אי אפשר לשכנע. אני נאלצתי לעמוד בגופי, אני גאה בכך. אומרים לי, תשמע איתן, כל מה שאתה מדמיין, או חושב שאתה יכול לדמיין, או חושב שראית בכנסות בהן היית, שום דבר לא יכין אותך לאירועים כפי שהם מתקיימים בימים אלה בכנסת. ולשאלה מי אשם באלימות, כל צד כמובן מפנה את האצבע ליריביו הפוליטיים. הם לא ממנים חברי ועדות, הם לא ממנים יושבי ראש ועדות, יש פה שבירה של כל המוסכמות, אז בוודאי שיש שבירה גם של ההתנהגות הבסיסית. ולא מותר לאופוזיציה קצת יותר? האופוזיציה מותר לה קצת יותר, אבל כאשר היא עומדת במליאה ולא מכבדת את ראש הממשלה, וממשיכה להגיד שזו ראש ממשלה לא לגיטימי, וממשלה לא לגיטימית, זה כבר שבירת כללי השיח. אתה חרפה לבית הזה! תתבייש לך! הדמות של הקואליציה היא פי כמה יותר גדולה. יותר קל לראות את אמסלם קופץ, מאשר לראות איך אחרים הם קופצים שם בדיוק אותו דבר. הדשה התקשורתית, קל להגיע לאמסלם או לקבוצות אחרות באופוזיציה, ולא לראות איך הקואליציה מתנהגת. כלומר, אתה אומר, אין הבדל באלימות של האופוזיציה והקואליציה, רק שבקואליציה מדברים יפה. עיסאווי פריג' אתמול במליאה לא צעק כמו אמסלם, אז הוא צעק, הוא אמרו מי נעמת ליבו. זה נעמת ליבו בנושאים האלה, הוא כפר קאסם, הוא נושאים חברתיים. בשבוע שעבר לרגע קצר נזעקו סדרני הכנסת להפריד בתוך אולם המליאה בין חברי הכנסת מלכיאלי ואורבך. אף אחד לא חשב שלא אני ירים יד על אורבך ולא אורבך עליי, שתינו אנשים רציניים ובוודאי זה לא היה קורה. היו שם הצעקות שבעיניי היו מבישות ואני פשוט קמתי ואמרתי לחבר הכנסת מלכיאלי שקולו היה רם באותה שעה, מה אני חושב על הדברים האלה. אורבך, כיושב ראש ועדת הכנסת, כבר הכין תוכנית להתמודדות עם האלימות במשכן. אני גם מתכוון יחד עם יושב ראש הכנסת להביא גם גורמים חיצוניים שנותנים, בונים בית של הסכמות. אתה רוצה להביא סדנה לחברי הכנסת? אני רוצה להביא סדנה, להתחיל בוועדות ואחרי זה אולי לעבור גם ליותר רחב. רם בן ברק לשבת! אל תשתוק! אתה כבר שונא ישראל! רם בן ברק לשבת! הייתה איזושהי תקווה, לפחות בחודשים הראשונים אחרי כינון הממשלה, שאם מישהו יצעק יותר בקול או יעשה פעולות יותר אגרסיביות, אז אולי הממשלה אפילו תיפול. כלומר, אתה מאשים את האופוזיציה בשיח האלים. אני חושב שלכל אחד יש את החלק שלו, אני חושב שאבל האופוזיציה הייתה הרבה יותר דומיננטית באקלים שנוצר פה. עכשיו, ממש, לא, אני לא ענה לך כמו ילדה טובה. היו התנהגויות שלך שבדיעבד אתה מתחרט עליהן? לא רוצה להיות הילד שאומר זה, הוא התחיל, הוא התחיל, אבל עדיין, שכשיש כאן קואליציה שדורסת האופוזיציה, זה מעורר קושי, זה מעורר זעם, זה מעורר אפילו ביטויים חריפים. תסלקו אותו מיד! אני לא מוכן! אני לא מוכן! אני לא מוכן! אין זה! לפי איזה סעיף? לפי מה בחוק? חצוף! אז כן, אז אני נאחז על הדוכן. כן, אתה נאחז בדוכן, זה לא היה טעות בדיעבד? לא, ממש לא. אין לך סמכות! ככה לא מדברים אליי. זו הירושה שתישאר כאן, שאנחנו כולנו כאן משאירים לכנסת הבאה אחרינו. וזו גם התמונה שמצטיירת לצופים מבחוץ בכנסת ישראל. זה מאבק של כולם. אין כאן אדם אחד שיכול לפתור את זה. אם בארזים נפלה שלהבת, מה יאמרו אזובי הקיר? באזובי הקיר בוודאי מושפעים מאופי הדיונים בכנסת, בין עם האשמה בקואליציה, באופוזיציה, או בהיעדרן של סדנאות שליטה בחסיר.